אין זה מלפפון. מיד יגיע המשך. תראה איזה מלפפון בסוף הדרך. מה, תביא לי משהו לחתוך בו. תדע לך, אני מת על הרקע הלבן של החרסים. תן לי, אני אקח. אני מחפש את הלחץ שטוחה, נו. הנה, יש פה. במקרה הכינותי מראש. כן. זה לחץ. קולט את זה? מה הוא אמר? 4 אצבעה, תורידי, כן. רגע, לא, הסכין הזה חותך עקום. נעזור. כן, אני רואה שיש פה פרסומת סמויה של אוסם ושל העוגיות אוריאו. אני חושב שכולם ככה. עקומים. נראה. אמור להיות איזה אחד נורמלי. טוב, אני לא יודעת, 4 אצבעות וקצת, אימא'לה, שאני לא חותכת את האצבע. נראה לי במקרה שלך קצת יותר. מה? זהו, זהו. טוב, רגע. מה עם העצות? לעשות אחרת. יואו, זה הולך, מה זה עקום? זה מה זה לא כמו בסרט הדרכה? אל תשכחי להוריד לו את הבטן. את הבשר. אתה אחרי זה. הנה. הנה, עכשיו. אוקיי, ככה? לא לפחד. הורדתי לו את החיים. מיד נדגים שנית. אאו. טוב, הנה. איי. תקשיבי לעצמך. פלא שהוא מרביץ לך. לא חותכת את הגושי כמו שדרים. עכשיו חכי שישמע שאת צלצלת אלינו. אז בכלל יגמור אותך. כן, שהוא יראה איך חתכתי את המלפפון הזה. נו סבבה, נראה סבבה. מה? מה זה?